ותודה על האירוח. אז זה ההתחלה. עכשיו, משהו אישי. את נתן לא הכרנו בארץ במשך שנים רבות, אבל לאחרונה כשהכרנו אותו, נוכחנו לדעת שהיה לו חלק מעניין מאוד במלחמת יום הכיפורים בחטיבה 7, בפלוגת הסיור של חטיבה 7, ומצאתי את ההזדמנות באירוע הזה לברך אותך וגם לתת לך איזושהי מזכרת על אותם ימים. אז אני רוצה להקריא 10 שורות כדי שתכירו מהם את נתן. לנתן היקר, למזכרת מלחמת עד קצה היכולת, אותה חווינו בהגנת רמת הגולן ביום הכיפורים 1973, פלס"ר 7. סיפורו האישי של סג"מ נתן חברוני, 9 אוקטובר 1973. נגמ"ש החימוש בפיקודי היה כבר מצוות בלוחמי הפלוגה והשתתף בלחימה. בקרב הראשון הסתערנו וירינו אש תופת ממקלעי הסיפון ופגענו בלוחמי הקומנדו הסורי. במהלך הקרב הנגמ"ש של סג"מ יואב הרמתי, שהיה מימיני, נפגע באש נ"ט תוך כדי הלחימה. קפצתי מהנגמ"ש והתחלתי לטפל בנפגעים. סמל סימון צ'רוטרו נפגע קשה ברגליו, את אחת מרגליו שהייתה קטועה אספתי מתה הנהג וחיברתי אותה לגופו עם התחבושות והשמיכה שמצאתי. חילצתי אותו ואת יתר הנפגעים והעברתי אותם בנגמ"ש שלי לתאג"ד. בסוגריים, שנים מאוחר יותר הסתבר לי שהצלתי את רגלו של סימון צ'רוטרו מקטיעה. בהמשך הקרב יוסקי גרוף ואנוכי חזרנו עם הנגמ"שים לזירת המערב שבו נקטלה הפלוגה. רצינו לסייע להמשך הלחימה, כל שנותר לנו היה לחלץ את הפצועים וההרוגים, היה זה מחזה נוראי. התוצאה הייתה שהלכה לנו פלוגת הסיור שכל כך אהבנו. עד כאן.